כי סערת לה לנצח אנגנך, שב חומה עצור לך, שב עציר גלתיים, תשוקתי אלייך ואליי גנך, ואליי גופי סחרחר עובד ידיים. קשה לדבר על נונת, כי היא עשתה כל כך הרבה דברים, ונגעה בכל כך הרבה אנשים, שאני רק יכול אולי לספר כמה סיפורים ולהגיד למה זה כל כך מיוחד. ונונת בכלל ידעה לעשות הכל, גם תפאורות, אבל בעיקר מודעות. היא עשתה כמות ענקית של מודעות, וכל אירוע היה עם מודעה בסגנון אחר, לפי האופי שלה. בשנים הראשונות של המפעל, נונת הייתה אחראית על עיצוב הביטן של מפעלי הפלסטיקה בתערוכה החקלאית בגני התערוכה, להחליט איך לעצב אותו, שזה גם יהיה יפה, נאה, וגם שיראו את מה שאנחנו מוכרים, שהיה בהחלט עבודה לא קלה, ונונת עשתה אותה לעניות דעתי על הצד היותר טוב. תמצית של האירוע היה בתוך המודעה כתוב. היה כתוב בדיוק מה ומה, וגם האופי של האירוע כבר היה בתוך המודעה. אז בעצם היינו שותפים. בקיבוץ, 95% מהבעיות נפתרות בכסף, ו5% גם כסף לא פותר אותנו. נולדת הייתה מזכירה, אני ישבתי בחדר של המזכיר, כאילו אני חושב, אבל הבעיות נפתרה. היא אמרה, למי לחלק מה, ואני עשיתי עם הראש, וזה היה בסדר גמור, ו5% שלא הצלחנו לפתור עם כסף, התייעצנו איך לעשות. נונת תמיד הייתה מעורבת ברוח של הדברים, וגם היה חשוב לה להשפיע על הדברים. אז היה המפגש הראשון, שהיא באה ואמרה שהיא רוצה להצטרף לנוי, ושאני הבנתי שזה לא יהיה לכל הזמן ולא יהיה לתמיד, אבל נורא שמחתי כי זה נונת. ואם אני זוכר שאם הייתה כותבת מודעה והייתה מראה לי, היה איזה משהו קטן לא בדיוק, הייתה זורקת, מתחילה מההתחלה. ואני חשבתי לעצמי, וואי, כמה עבודה היא כבר עשתה, איך מתחילים מההתחלה. פגשנו אותה פה בזמן שהיינו עולים חדשים ממש, טריים לגמרי, בחדר אוכל, כנקישוטים. אז ניקולאי ראה דבר שהוא כן יודע לעשות, אז הוא התעניין, הציע לה את העזרה שלו, היא קיבלה אותה, ומאז הם התחילו לעבוד ביחד. גם את הבעיות יום-יום, את חדר עבודה, אז היא ממש הייתה איש קשר בין הארץ החדשה כל שבת ורוב השבת היא הייתה בחוץ מהסבת בגינה. היא הקימה, בעיקר מדרום לבית שלה, גינה ענקית של גרברות ודיאכונדרה, שזה צמחים שדורשים המון מים והמון טיפול והמון מסירות, וכל הזמן היו עשבים, והיא כל הזמן עבדה. ושאלתי אותה למה. אז היא אמרה לי שאם כל אחד ליד הבית שלו ייקח עוד שטח ויטפל בעוד כמה מטר מרובע ויעשה עוד גינה, אז יהיה הרבה יותר יפה בגיניגר, וזה היה לה נורא חשוב. היא באמת האמינה בזה, היא באמת ככה התנהגה, ולא כל כך הפריע לה שהיא היחידה שהתנהגה ככה. לפני 20 שנה בערך החליטה להקים ענף חדש, הכריכייה, ואת הענף היא הקימה בתוך הדירה שלה. עד שזה גדל עליה, כי כל דבר שכמו שאנחנו יודעים שנונית עושה, אז תכף רוצים עוד מאותו דבר, וזה גדל. והיא קיבלה את החדר שמשמש עד היום כריכייה בבית הילדים הישן. היא גייסה את מרתה ואחר כך אותי, והצטרפנו לצוות כוחות. היא הדריכה אותנו ולא נתנה לסטות ימינה או שמאלה מהעבודה מושלמת שצריכה לקבל. תוך כדי העבודה מדברים הרבה ומתכננים. התגלה לנו והתברר לנו שיש יום הגמלאי הבינלאומי, החלטנו שנעשה יום גמלאי כזה בגליגר. היא ועד היחד ישבו להם בכריכייה
בנו דברים וגייסו אותי לקמפיין, נקרא לזה ככה, לזכויות הפנסיונרים בגניגר, עידן שלאחר ההפרטה, ויחד אנחנו היינו צוות שעסק בנושא די באינטנסיביות. התוצאות היו מבורכות לדעתי לגמלאים, ומה שחשוב בהקשר הזה לציין, שנונת היא מנוע ומתחברת לוורידים באופן שאי אפשר לעמוד בפניו. לפני די הרבה שנים, נונת קיבלה מתנה מדודה שלה, שלפחות במונחים קיבוציים זה היה לא מעט כסף. במסגרת השכנות שלנו והשיחות שלנו על כל מיני דברים, סיפרתי לנונת כמה קשה לנו הנושא הזה של ניוד אנשים מבוגרים. ואז נונת החליטה שזה בדיוק מתאים לתרום את הכסף הזה למען לקנות טרטייקר לבית הקשיש, ואומנם בכסף הזה קנו את הטרטייקר הראשונה לבית הקשיש. זה התנאי היחידי שלי, שלא תספרי לאף אחד שאני תרמתי את הטרדייקה. ובאמת זה מה שקרה עד היום, אני לא מספרת לאף אחד עד עכשיו. נונת מביאה משהו אחר, משהו מאוד שונה משאר האנשים. מסירות אין קץ, וששום דבר הוא לא מכשול, ושום דבר הוא לא בעיה, והכל אפשרי. המוסד לביטוח לאומי וגם בשירותי הרווחה של המועצה האזורית מחפשים אנשים שיעשו ביקורי בית אצל קשישים או קשישות מבוגרים שהם די חיים לבד, די מבודדים, אז יפנו אותה לזוג קשישים בבית שערים. בעל נפטר מהר מאוד, נשארה עם הקשישה. היא נורא אהבה לשיר את שירי ארץ ישראל הישנים. ותאמינו או לא, אבל הם היו יושבות שתיהן ושרות, והיא נהנתה בכל נשמתה מהעניין הזה, ממש, זה היה, נונת זה גרם לה הרבה סיפור. והיא טיפלה בהמון אנשים חולים או במשבר, אנשים שלא מצאו את עצמם מסיבה זאת או אחרת. והיא תמיד הייתה שם לכל אחד שהיה צריך להגיע לאיזשהו מקום, לתור בקופת חולים או בבית חולים. במסגרת תרומתה לקהילה עסקה גם באיסוף בגדים לנזקקים במגדל העמק. היא אספה כמויות גדולות של בגדים, וברגע שלא הצליחה להשתלט על הכל באתי לעזור לה. השיתוף פעולה שלנו בשנים האחרונות בקרן לערבות הדדית לא תסולא בפז. נונת באמת ככה הדעות שלה והעמדות שלה הם קול מאוד מאוד חשוב בדיונים שלנו בקרן ובניסיון שלנו להיענות לצרכים ולבקשות של חברים שונים, שבדרך כלל הקרן תופסת אותם דווקא ברגעים שבהם הם כן צריכים עזרה ותמיכה של הקהילה, ואנחנו משתדלים להיות שם, ונונת היא בפירוש, היא נמצאת שם מאז שהקרן נוסדה, והיא גם ההארד דיסק שלנו, היא הזיכרון שלנו. אני ראיתי אותה גם בהמון אכזבות. באכזבות מאנשים, באכזבות מתהליכים, באכזבות מוועדות, באכזבות מבעלי תפקידים, מהקצאת משאבים, מתקציבים, בכל שלל הפרויקטים שהיא לקחה על עצמה במשך השנים, ממיידלה ומחסומים וחגים ופחי אשפה וחניות ודרכים וועדות ובית עלמין ובית קשיש ומכל עשרות הפרויקטים האלה שהיא עשתה בכל כולה ובמסירות ובמרץ ובזה, אז היו גם המון אכזבות. והיא לא נתנה אף פעם לאכזבות לעצור אותה, וזה אף פעם לא שינה את הגישה שלה. הדבר השלישי שאני אספר עליו הוא שונה לחלוטין,
זה הפעילות של נונת, ובמידה מסוימת גם שלי, במוקד 100 של המשטרה במחוז הצפון, שיש להם מצוקה גדולה בלאייש את העמדות של המוקדנים, בעיקר ביום שישי ושבת. ויש עבודה עצומה, זה היה בסוף האינתיפאדה השנייה. העבודה, אתה יושב על יד טלפון עם מולך מחשב, ואתה מקבל טלפון עם קוד מן של אנשים שמבקשים את עזרת המשטרה. ואתה צריך במהירות מקסימלית לתקתק את זה על המחשב. כל אחד צריך להחליט האם זה באמת אירוע שמחייב משטרה. היינו צריכים להעביר את זה לשתי שוטרות או שוטרים ותיקים מאוד, להפנות אותה לטפל באירוע הזה. באמת, כעבור קרוב ל4 שנים, גם היא החליטה שמספיק. נונת שמה לב, וכשמישהו בבית חולים, או למישהו יש צרה, אין יום ואין לילה, נונת תהיה שם. לא משנה מה המרחק, היא תיסע. היא לחלוטין לא מתחשבנת, ולחלוטין ממקום של אכפתיות ושל עזרה. כשמצבי הבריאותי לא היה תקין, נונת התחילה לבקר אותי. ככה בהתחלה בגישושי, מנסה להבין אותי, את המחלה, ובכלל להיות תומכת. אישרו לי השתלה בחול, וזהו, נסעתי לג'קסון. עכשיו, איך נונת בתוך כל העסק? היא הייתה הכל בשבילי, היא הייתה משענת. היא הייתה המקשר ביני לבין העולם החיצוני, שלא יכולתי לתפקד. והחיזוק שהיא נתנה גם לי וגם לסמי, פשוט לא ניתן לתאר במילים, כי זה היה לא אנושי. מידת ההקרבה שלה למען האחר, ולמען הקהילה, ולמען כל מי שצריך, זה משהו שאני בכל החיים שלי לא פגשתי. ולא בתמימות, לא מתוך תמימות או בורות או עיוורון. היא הכל רואה והיא הכל יודעת, והיא הכל בוחנת בעין חדה וצינית וקשה, וזה לא מפריע לה להקדיש את כל כולה בכל מקום שהיא צריכה, ובלי לצפות לתוצאה. נונת נשארה מאז חרוטה, בת משפחה, פשוט. לא הכרתי בן אדם שכל כך היה לו חשוב הכלל והקהילה והמקום שבו היא חיה. ואני מאוד מאוד מעריך את זה בה. והיא מגלמת את זה עד היום. בשבילי הסבתא של הילדים שלי, המאמצת, יחד עם ראובן. ועד היום היחסים הם מאוד מאוד חמים, וזה נפלא לילדים שלי שיש סבא וסבתא בגיני גם. הייתי רוצה לאחל לה סיפוק במה שהיא עשתה, כי כן רואים, כי כן יודעים, כי זה כן השפיע, כי זה כן שינה להמון אנשים במשך המון שנים, ושתהיה לה שמחה, ושתמשיך להיות היא. אנחנו ממש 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 אוהבים אותה. היא עשתה המון בשביל המשפחה שלנו. אפשר להגיד שבזכותה אנחנו פה בגניגר. אני רוצה להודות לך, נונת, על ההיענות המיידית שלך כשנזקקתי לעזרתך במרפאה. תמיד עשית את זה מכל הלב ובדרך הכי נעימה והכי יעילה. מאחלת לך עוד הרבה שנים של עשייה ונתינה יחד עם ראובן. תודה. אם לא הייתה נונת, את זה תקליטי, אם לא הייתה נונת, היו צריכים להמציא אותה. היא פשוט אחד שאין לה תחליף. אין לה תחליף. ברחובות ברזל ריקים וארוכים, אלוהי ציווה מסף לעוללים.
מעוני הרב, שקדים וצימוקים.